וואי, אתם זוג מיוחד. אני ראיתי בעיניים שלכם, אתם זוג יפה, כמו סיר ופקק. כן, רחלי, איך שהיא רוקדת, ואתה איך שאתה שר. רחלי, איך שהיא משחקת במצגות, ואתה מחונן על התופים. רחלי היא גבוהה, ואתה עוד יותר גבוה. רחלי... סבתא זה אלי, לא רחלי, סבתא. זה מוזיקה אלקטרונית, לא התופים. כן, מוזיקה אלקטרונית, כמו שאני אמרתי, איך יהיה שמח, וואי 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 וואי. חסר לך שלא יהיה שמח. סבתא מחסומה באה, וגם כל הנכדים שלה באים, וגם העורך דין מגיע. שיהיה שמח, כן בבי? אל תחסוך על סבתא. אל תחסוך על סבתא, בבי ברוניקה, כפר העיניים שלי. ספי, מה קרה? מה קרה, ספי? אני צריך לתקתק חתונה לפנים. הלו, אסף, מה נשמע? מה קורה? בסדר, יופי, זאת מזל. אז קודם כל שיהיה במזל. כן, באמת במזל. עכשיו תקשיב לי ותקשיב לי טוב, אסף. שום טבע. אני לא מוכנה לשמוע על טבע, אתה שומע אותי? אסף, תקשיב לי טוב. רעש חרישי של מזגן ברקע, אתה שומע אותי? עכשיו לא תביא לי את אחד הדי-ג'אים המתייפיפים שלך, כל הדי-ג'י ספיידר וכל האלה, אתה שומע אותי? משה פרץ, זה כמו שצריך. מאמי, וואי, ממש מזל טוב, שיהיה לך ממש מזל טוב. תקשיבי, את חייבת לעשות כאילו פשוט, כאילו... הכי פשוט שיש. כן. פשוט. כאילו איזה גג של הוסטל עם קאבה וקדרה. שמעתי שהיא שחקנית. טוב, תקשיב לי טוב, אסף. כמו שאמרתי לך, אני רוצה שזה יהיה באולם. רק ביער, אסף, רק ביער. דיר באלכס קאזי פצצות, למה אם לא, אז שלא תביא לנו איזה... זה לא לעשות סושי, זה אקסים עכשיו עושים סושי, כאילו קרפצ'ו סלק. אתה שומע? אני לא מוכנה לזה, אני באה עם עקבים, זה קשה מאוד בטבע, אני לא מוכנה לכל האבני צוקי חול האלה. חתונה ביער, אופמני בניי! אחד יעלה סקאזי, אני עושה לך את החתונה, אני אעלה אשים לך סקאזי, פצצות לגבות, אינפקטד משהו. הלו! שלום יעל! שלום! שקט מה שקט לי באוזן! הלו! כן, שלום יעל! לא לעשות את החתונה רחוק! לא נוסע בלילה! אני לא נוסע בלילה! לא לעשות רחוק! אסור! יעלי, נווה רשפון על הגג, היית מדהים, נוף מהמם. וכאילו, אוכל פשוט קרפצ'ו סלק. רגע, יש פה מישהו רוצה להגיד לך משהו. מזל טוב. תקשיב לי טוב. תעשה באולם 40 איש עליי. אם את שמה תמונות, אז תקריני את זה על תחרה, בסדר? לא על נייר רגיל, זה אקסים עושים נייר רגיל. לא רחוק! אני מזהיר אותך, צבא שלך גם ככה מסכנה. אם זה רחוק, לא נבוא. מה לא נבוא? למה אפשר את זה לבוא? אם זה רחוק, אתה לא נוהג בלילה. נכון, אם זה רחוק, אני לא נוהג בלילה. כן, סבא, זה במרכז. במרכז. זה ליד הים. לא, זה מול הים. על הים. זה בים. זה בים. אוקיי, אני מצליח להבין. אתם רוצים משהו קלאסי, קלאסי, לא מתנשא, לא מריב, לא נועז, אתם מוצאים את הכי פשוט שאפשר. אוקיי, בלי הרבה רעש, כן, עוצמות וזה, אבל לא, בלי רעש, ואתם מוצאים את זה ככה עם הרבה פרטים, לא פייט עם פרטים, נהדר, אז תקשיבו, אולי פשוט היום,
תבואו אליי בערב, לבר שלי, נשתה ככה איזה קאבה, איזה משהו נחמד ככה קצת שייסרים. טוב, באתם לכאן, אני נורא שמחה. כאן אני אעשה לכם שביל בטון מגודר, כאן אני אעשה שביל כניסה לקבלת פנים. עכשיו לצד זאת תאורה סידרתי עם צה"ל. כל פעם שהסתיו שלו ואת הכוס, טח! וזאת תאורה במרפות שלו. עכשיו כאן יש טבונים, אני קצת עם החברות הבדואיות שלי, אצלנו עכשיו לאהב אותה, היה ממש מעניין. וכאן יהיה סמיר, סמיר עושה לכם את החופה, סמיר, ג'ובל תח, תוריד את זה! חמוד, הוא מאוד מושתר. כאן יש שני גמלים, מחזיקים לכם את החופה, חסרו את בשיניים, מתחילים, יש תמונות, רוצה לראות? אוקיי. ותראי את הנוף, איזה נוף מהמם. תגידי, אבל הגישה שמגיעים לפה, אז יש ג'יפים? נשמע שיש רק כניסה, תזרים מתוקה, זה כפר ערבי. אני באירועים שלי מביא את החברים שלי. שיבואו לקבל את האורחים שלכם. ואנחנו כולנו מתייחסים אליהם, ממש כמו שהם, אנשים אמיתיים. שלום שולה. היא אומרת ברוכים הבאים, הצ'קים ימים. נהדר. אתם רוצים שישי צהריים לבן. אוי, שישי צהריים לבן זה מהמם, זה הכי 2-3 חורס. מהמם. כאילו זה לא ראשון אני אדום, זה לא שלישי טורקיזי, זה לגמרי עונת החתונות 3, ואני לגמרי איתכם, ויהיה ממש מהמם, באמת מהמם. אם התקציב שלכם הוא לא כזה גדול, או משהו כזה, אפשר כאילו להתגמש, ואני יכולה לעזור לכם כאילו, ויהיה ממש בסדר, אתם מגישים, אנחנו נעזור, אנחנו גם עובדים עם סטודנטים, ובאמת יהיה ממש בסדר, יהיה מהמם, טוב? יהיה באמת טוב. אז מה התקציב שלכם? חשבנו על משהו שנראה הגיוני, בסביבות ה-60,000 שקל. הלו? כן. מה התקציב שלהם לחתונה? 60,000 שקל. 60,000. הגמל הוא לא יקום בבוקר אפילו ב-60,000 שקל. הגמל אפילו לא מתכופף. 60,000 שקל. עצמון, תשים לנו משהו יותר מקורי. לא פלייליסט רגיל, בסדר קצבי, שנות ה-80, לא, 80, מה תשים 80, אבל תשים את זה מקורי יותר, לא חושב מקורי, תראה, תופים אלקטרוניים, משהו מזרחי, משהו קלאסי, כלים אקוסטיים, כלים אקוסטיים זה טוב, אלקטרוניים, קצב, לא? רגיל, אוקיי? רגיל, לא מקורי, לא מאות. רגיל. בסדר? לך איתי בזה, אני יודעת מה אני מדברת. בסדר? הבנתי, חתונה, סטנדרטית, אייסי, טוויסטי, פסודובלה למבוגרים. לגמרי. זה מה שיצאתי. טוב, עצמו, תודה רבה. תודה רבה. ביי, תודה רבה. אתה יודע, אנחנו של חיפה החדשה, איך הכתפיות בסדר? אפשר לקבץ לך את זה פה אם אתה רוצה. לא, זה בסדר גמור. בסדר, אתה רוצה שאני... תגיד, יש מצב לאיזושהי הנחה? לא הנחה, חסות!
תראה, שים לב, אתה עומד מתחת לחופה, הכלה מימינך, אתה מסתכל לה בעיניים, רגע חשוב, הלב דופק, אתה מוציא את המשפט החשוב בחייך, הרי את מקודשת לי, קופר, בטבעת זו. אני מושכת, לא לנשום, לא לנשום. די, זה כואב לי, זה כואב לי, לא כואב. מה זה כואב? ברכה רביעית, שורה ראשונה, כל ששון וכל שימו לב, קולקציית הקיץ החדשה של אברהמי, חליפות יד ראשונה, יד שנייה, יד שלישית, אחרי חתונה אחת, אחרי שתי חתונות, אחרי 3 חתונות, עם הידוקים, עם צווארון, רק אצל אברהם. אני הולכת לחוץ, אל תנשמי. אוקיי. תזכירי אותה, יש לי אותך להרצאה. וואי, ציון, אני לא נושמת, ציון, אני לא נושמת. תהיי יפה ותשתקי. מחכים, תיכנס. שלום. טוב שבאתם. בדיוק דיברנו עם אבא שאנחנו רוצים להבין את השולחן בצורה בקשר לחתונה, שלי לא נותן בחצות הלילה, לכפר אוקראיני, אולי במקום שורות, תעשה צורים. תבדוק אצל גוגל, זה מתואר אצלו בפרטי פרטים. מקום בחיים, אתם מביאים עכשיו